אז התחתנו בשני לשישי 2015, אחלה תאריך, עם הדבר היפה הזה. אחד הדברים שחשוב לנו מאוד זה המוזיקה כמובן, ולמזלנו מצאנו את טל. היה מדהים כבר מההתחלה, היה כימיה מטורפת עם טל. באנו ישר אדם שזה הדי-ג'יי שלנו. חלוטין. והיה ספק, הלכנו הביתה באוטו, אמרת, מתי סוגרים מחר או שניתן לו איזה שבוע ככה שאנחנו לא יודעים? ממש לא, סגר, כאילו אמרנו. באותו יום ידענו שזה זה, זה סגור. חלוטין. אין על המספר אחת, עשינו את הערב הכי נדיר שאפשר לבקש. ממש עוד השתקל כמו שצריך, הרים אותם שהיה צריך. היה מדהים, מדהים, מדהים. מטורף. ממליצה בחום. מאוד, מאוד, בלי לחשוב פעמיים, פשוט לסגור, לבוא, לסגור, לשמוע, אין, אין דברים כאלה, ממש נהיה. אבל אתה תסמכו אליהם. אנחנו עוד היינו בלחץ, כאילו זה... עוד ביום של החתונה, אני שיניתי שיר חופה שאין דברים כאלה, אני באותו יום התקשרתי לטל בבוקר, אמרתי לו, טל, אני חייב את העזרה שלך, אני הולכת לשנות שיר חופה. נכון. שנייה וחצי, הוא אמר לי, אל תדאגי, הכל בסדר, מה את רוצה? באתי לחופה, והשיר שרציתי היה. שזה באמת... אבל תכלס, כאילו, אל תאמינו לנו, פשוט תבואו לפה, תרגיש את ההרגשה הזאת, תבינו לבד. אתם לא עזרו אותנו, סתם. מדהים, מדהים, מדהים. תודה, טל. תודה רבה, טל. אוהבים אותך.